כל דבר מודדים בכסף. זה לא איזשהו פרט מסוים. זה כל הקיבוץ מתנהל ככה. יש מנהלים, הם בקושי נותנים דוח רשמי כזה, בלי להיכנס לדיון. אין דיון בקיבוץ. ביום שביטלו את האספה הכללית, ביטלו את הקיבוץ. ביום שהקימו לינה משפחתית, ביטלו את הקיבוץ. כי הקיבוץ היה מבוסס על אספה כל מוצאי שבת, לפעמים נמשכה עד חצות, וכולם דיברו, כמעט כולם, כמה שיכלו, וההחלטות התקבלו אחרי דיון מעמיק. ג'ימי, זה מעציב אותך? מה? זה מעציב אותך שזה כבר לא ככה? לא, זאת עובדה. זה לא עניין של עצב. זה צריך להכיר בעובדה שהקיבוץ לא קיים יותר.